טוב, אז שלום לכולם וערב טוב. היום אנחנו פותחים את המפגש השלישי בסדרת המפגשים Walk the iTalk Academy. זה בעצם שיתוף פעולה בין מיטל, מרכז ידע טכנולוגיות למידה, לבין קהילת בינה מלאכותית בחינוך באקדמיה. מקווה שאמרתי את השם נכון, קהילה של תומא גלעדי בפייסבוק. קיימנו, כמו שכבר אמרתי מקודם, קיימנו שני מפגשים. ההקלטות של שני המפגשים הקודמים נמצאים באתר מיטל. עידית שלחה קישור בצ'אט. עידית, אולי תשלחי אותו שוב למי שעכשיו הצטרף, שם תוכלו לראות את ההקלטות. המפגש היום אנחנו נארח את אלכס בוצ'בסקי, שיספר לנו איך הוא משלב בהוראה בינה מלאכותית בהוראת הסטטיסטיקה. המפגש יהיה מורכב משני חלקים. בהתחלה אלכס יציג את ה מקרה, ולאחר מכן יהיה זמן לשאלות, מסקנות, לנסות לגבש איזשהו תובנות. בעצם חלק מהמטרות של המפגש הזה זה באמת שיתוף ידע. מדובר פה בטכנולוגיה שהיא חדשה ועושה מהפכה, לנסות לראות איך אנחנו יכולים לרתום את זה לעבודה באקדמיה. אז עכשיו אני אציג את אלכס. הוא דוקטורנט בשנה רביעית במחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטה העברית, והוא מפתח בכיר במכון למנהיגות איכותית. אז בבקשה אלכס, הבמה שלך. תודה רבה, תודה רבה עדי ושלום לכולם. אז כזה קפצתי על ההזדמנות כשראיתי את הקול קורא, ולשמחתי נוצרה הזדמנות באמת לבוא לכאן עם קצת מהתובנות שלי לפחות מהשנה האחרונה בהוראת סטטיסטיקה, בעצם במסגרת לימודים של סטודנטים לתואר ראשון. וכמו שהבנתם מהמחלקה שאני משתייך אליה, בעצם זה הוראת סטטיסטיקה לקהל שלא תמיד בהכרח מבין את המשמעות, מתחבר, הרבה פעמים גם מלווה בחשש במפגש הזה עם למידת סטטיסטיקה כחלק מתואר שלרוב הוא מאוד איכותני במהות שלו. ואני אגיד עוד קצת על הרקע שלי, והמצגת תהיה אמנם באנגלית, אבל אני אדבר את זה גם בעברית. חלק מהדברים הנפלאים זה גם לעבוד עם כלי AI גם בבנייה של מצגות קצת יותר אינטראקטיביות. אז אני אגיד קצת על המקרה. בעצם אני אחרי הוראה של סמסטר בתפקיד המרצה, ולא רק עוזר הוראה, אחרי מספר שנים. אז אני אגיד גם תודה מיוחדת למתרגלים שלי השנה, נוגה מישאל ודקל גלעד, שבעצם שלושתנו השנה היה לנו הזדמנות לחדש את הקורס סטטיסטיקה במגמה, וגם לקחת אותו קדימה בכמה כיוונים. אז כמו שעדי הציגה, תלמיד דוקטורט באוניברסיטה העברית במחלקה לסוציולוגיה, חוקר מנהיגות, ובכובע המקצועי שלי אני גם באקדמיה וגם בזירה הפרופסיונלית צמחתי כיועץ ארגוני. אז היום אני חוקר ומפתח מנהיגות במכון למנהיגות איכותית, חברה לפיתוח מנהיגות במגזר הפרטי, וגם מוביל בעצם את הטרנספורמציה הדיגיטלית של המכון. במסגרת הזו אני עובד כבר מאז שמהפכת ה-AI ו-GPT-3 באמת לקחת כולנו קדימה, גם בהטמעה לא רק של כלי AI אלא מעבר. וברקע שלי בהוראה, אז מעבר לקורסים אחרים, ספציפית לעולמות הסטטיסטיקה, אני כבר תרגלתי את קורס סטטיסטיקה במשך 3 סמסטרים, 3 שנים, כל פעם סמסטר ב', והשנה הייתה השנה הראשונה שלי כמרצה הקורס, ומכאן גם ההזדמנויות שלנו להכניס מספר שינויים. אז אני אשמח קצת להכניס אתכם איתי לאתגרים של הוראת סטטיסטיקה ללא סטטיסטיקאים. ולאורך השנים בעצם כן הצלחנו לאפיין את האוכלוסייה שלנו כדי לנסות לתת לה את המענה המיטבי.
והדבר הראשון, באמת, בגלל שהתארים הם פחות מוכוונים לשליטה ביסודות מתמטיים, פחות כמותניים במהותם, זה אומר שהרבה פעמים הסטודנטים והסטודנטיות שמגיעים הם עם אוריינות מתמטית קצת יותר נמוכה. הרבה פעמים היינו רואים גם נכשלים באחוזים גבוהים, סטודנטים שהיו חוזרים על הקורס מספר פעמים. וזה גם בין אם זה כי בדרך כלל מי שמגיע אולי עם 3 יחידות או מאזורים שבהם ההוראה המתמטית לא הייתה מספיק חזקה, וזה הפעם הראשונה שהם בעצם נדרשים לעשות איזשהו קורס ברמה אקדמית, כשאנחנו לא יכולים להניח בכלל הנחות יסוד מסוימים על השליטה המתמטית שהיא קריטית גם בשביל חשיבה סטטיסטית. אתגר נוסף, לא תמיד היה חיבור. הרבה פעמים סטטיסטיקה, זה גם בתחומים אחרים, נלמדת קצת במנותק מההקשרים הפרקטיים של הסטודנטים. אז נגיד סטודנטית לפסיכולוגיה, אמנם קוראת הרבה מאמרים, עם הזמן נחשפת לניסויים, ושם קצת יותר קל לחבר בין הסטטיסטיקה לבין המאמרים שהם היא קורית, אבל למשל בסוציולוגיה זו תופעה הרבה יותר נדירה, ולכן עוד אתגר שנתקלנו לאורך התקופה זה איך אנחנו יכולים להביא את הדברים יותר לקרקע, לתת לזה ביטוי יותר מוחשי ולחבר גם לחוקרים, לסוציולוגים, מדורקהיים ועד ימינו, שמביאים בסוף כן מחקר סוציולוגי כמותני. כלומר, זה כן קיים, ואיך אנחנו יכולים להנגיש את זה בצורה יותר משמעותית לסטודנטים שלנו. ואתגר שלישי, הוא הרבה פעמים הקושי של סטודנטים בקורס כזה ללמוד מספר שפות בו זמנית. גם שפה של חשיבה מתמטית, גם חשיבה סטטיסטית, ועל הדרך גם תוכנה, שעוד יותר עלולה להרתיע. היום עדיין נפוץ לימודים דרך SPSS ואקסל, אבל גם שם זה יכול מאוד מאוד לערער ולהיות מעל ומעבר למה שסטודנט רגיל לעשות בסמסטר. כל השלושה האתגרים האלה פוגשים גם את האילוצים או את המסגרת שלנו כמרצים או כסגל מבחינת משאבי הזמן והיכולת להשקיע ביצירת כמויות גדולות של תרגילים, שזה מה שנדרש הרבה פעמים קצת כדי להכניס את המיומנויות בסיס, כן להנפיש דברים, להפוך את הדברים ליותר נגישים, ואיך אנחנו בכלל יכולים לייצר תרגילים מהסוג שאנחנו רואים בספרות שהם תרגילים יותר טובים. זאת אומרת, לא רק ללכת להוראה מבוססת פתרון בעיות או קייסים, אלא גם שימוש בטכניקות של retrieval practice, שליפה מזיכרון פתרון של לעשות את התרגול. מגוון בעיות נרחבות. והרבה כן. פעמים אנחנו רואים שגם המאגרים של התרגילים הנגישים, שהם לא בתשלום, שהם כן בחופשיים, הוא לא תמיד מספק, ולכן נוצרו מצבים שלפעמים סטודנטים, לאורך לפחות שנתיים הראשונות שאני תרגלתי, תמיד היו במחסור בתרגילים. מבקשים מסטודנטים להוציא עוד כסף מהכיס, ללכת למקומות כמו גול או מתרגלים אחרים, ואז נוצר גם איזושהי למידה שהיא לא בהכרח אחידה עם הקצב של השיעור. ובעצם עם האתגרים האלה אנחנו ניגשים לנסות למצוא פתרונות. והיופי בעבודה בעצם עם בינה מלאכותית זה שהיא מאפשרת שנייה לנסות למצוא פתרונות לכל האתגרים האלה, גם הצוואר בקבוק שמהווה המתרגל או המרצה או הצוות הקורס כולו, וגם לתת מענה מיטבי לסטודנטים. אז מבחינת הכלי AI, כל הכלים המרכזיים הם הכלים בתשלום, אז ברמת שתי הדומיננטיות, אז GPT 4 פלוס, כמובן עכשיו GPT 4O. השתמשנו בהתחלה, פייס 1, סביבת תקופת מרץ-אפריל, לפני תחילת סמסטר, וקצת לתוך תחילת הסמסטר, גם כדי לייצר תרגילים מתמטיים בסיסיים. הרבה פעמים הביקורת על כלי ה-GPT זה שהם לא תמיד מדייקים, אז אני אדבר קצת על איך עשיתי את זה.
עבודה כן עם ניתוח תמונות, שזה משהו שאפשר למנף אותו בצורה מאוד מאוד משמעותית עכשיו שזה בנוי בתוך GPT. למשל, יכולת לקחת טבלאות, יכולת לקחת נתונים מתוך מאמרים או גם מתוך ספרות ישנה הרבה יותר. דוגמאות שאני אציג עוד מעט הם למשל לקחת את דורקהיים ולהביא את הדברים ולהנפיש אותם או להפוך אותם לחיים יותר. ובנוסף, גם לייצר דאטה סינתטי. זאת אומרת, אני גיליתי לאורך החודש הראשון שזה מאוד קשה להשיג בדיוק את הקובץ נתונים שיעביר את הדוגמה בצורה הטובה ביותר. ולכן לפעמים יותר קל לייצר דאטה פשוט סינתטי, ש-GPT מייצר לנו לוח או טבלת נתונים מספיק טובה כדי להעביר בעצם עקרונות מתמטיים, סטטיסטיים כמו מדדי מרכז, קצת פיזור, גרפיקה פשוטה בלייב ובמגוון דוגמאות בצורה מאוד מאוד נשלטת. בשלב השני, כשקלוד קצת תפס יותר תאוצה במהלך האביב, אז התחלנו להשתמש בקלוד כדי לייצר קצת יותר תרשימים מונפשים וגם תרשימים אינטראקטיביים, ולקראת הסוף הסמסטר, ברגע שקלוד 3.5 סונט יצא, אז יכולנו גם לייצא את זה עם האופציה החדשה של ארטיפקטים. אז למשל, אני אראה עוד מעט, אם אני רוצה להראות את העקרונות שעומדים מאחורי מבחנים מאוד פשוטים ומוכרים כמו מבחני T של השוואת ממוצעים, אני יכול ממש להנפיש את זה ולהראות את זה פרקטית ביחד עם הסטודנטים. ובנוסף, קלוד היה גם מצוין לעזור לייצר דיאלוג עם הסטודנטים סביב חומרים שהם קוראים בקורסים אחרים. אז למשל, היה לי סטודנטים שהביאו מאמרים שעניינו אותם, ויכולנו להביא את המאמרים האלה, לקרוא אותם מאוד מהר ולזקק מתוכם את העיקר. לי זה אפשר לא להיות צוואר בקבוק בעצם, ולתת לסטודנט בשבוע אחד להביא לי את החומר, ובשבוע הבא כבר לעשות איתו חלק מההסבר בתוך השיעור, בצורה קלילה, אינגייג'ינג ומאוד מאוד מחברת. ואני אגיד שהכלים עצמם הם טובים לאוטפוט הראשוני, זאת אומרת, הם ידעו לתת לנו הרבה מאוד מהעבודה, אבל בסוף אנחנו גם צריכים להנגיש את זה לסטודנטים. אז לכל מי שעובד פה עם מודל, מצאתי את עצמי ברגע שאני מייצר המון המון תרגילים, למשל לייצר בנק של 50, 100, 150 תרגילים, נאלצתי למצוא פתרונות יצירתיים כדי להעלות את הכל בבת אחת, כלומר גם את החלק הזה לייצר לו איזושהי אוטומציה, ואני אשמח לשתף איתכם, יש כלי נהדר שנקרא Moodle Close and Gifted Generator, שממש לוקח, יכול לקחת שאלות שיצרתם בפורמט של שאלה תשובה, שאלה עם מספר פתרונות, לתת לזה גם פידבקים, ולשמור את זה אחרי זה כקובץ שאפשר להעלות ישירות לתוך המודל. ובנוסף, יש עוד כמה כל מיני דברים קטנים, למשל GPT הרבה פעמים מפרמט לנו את הטקסטים בפורמט שנקרא Markdown, הוא לא תמיד ידידותי להעביר אותו לפלטפורמות כמו PowerPoint, ולכן הרבה פעמים השתמשתי באתר dillinger.io כדי לתרגם ב-copy-paste אחד את הפורמט הזה חזרה ל-HTML או כל פורמט אחר. Size space, כדי לעשות קצת תקצירים ברגע שסטודנטים שלחו לי מאמרים שעניינו אותם. ובחלק מהמקומות, בטח בגלל שזה דוגמאות מתמטיות, אז נדרשת קצת שליטה בלאטק וקצת הגדרות בתוך מודל כדי לאפשר לסטודנטים לראות את הדברים האלה, אבל אני לא אכנס לעומק כי בעיניי זה פחות העיקר של המפגש היום. מי שזה מעניין אותו או אותה, אני אשמח לפרט קצת יותר בהמשך. אז קצת על תהליך ההטמעה,
אז קודם כל, אחת התלונות שהיו לנו לאורך הסמסטרים עד השנה זה באמת המחסור בתרגילים. תחשבו שיש הרבה סטודנטים שסדר פעולות חשבון לא תמיד יושב להם, ופתאום אתם באים כאילו ממש ברמה הזו. וזה אומר שצריך לייצר בנק מאוד מאוד עשיר ומגוון של תרגילים, וגם להפוך אותם בצורה שאנחנו יכולים לייצר את הבנק, וגם אחרי זה להנגיש לסטודנטים או לסטודנטיות מה שהן צריכות. זאת אומרת, להנגיש כמה שיותר, וברגע שסטודנטית מרגישה מוכנה, היא יכולה להמשיך הלאה, וזה בסדר. ולעשות את זה בלי להידרש לצאת לשירותים חיצוניים, בלי להפנות למשאבים חיצוניים, אלא שזה עדיין בתוך איזושהי מסגרת ושפה מארגנת דומה. אז בשלב הראשון באמת זה היה לייצר בנק שאלות מאוד נרחב. הכל פה גם זה ייצוא ישיר מתוך GPT. כשאחרי זה, עם אותו שלב ביניים של ה-Moodle Close Generator, אפשר לקחת כל שורה כאן ולהפוך אותה לשאלה שאחרי זה תופיע בתוך Moodle. וכמו שאתן רואות, הלאטק מאפשר גם להציג סימנים מתמטיים כמו הסיגמאות וכל תרגיל אחר. אגב, העובדה שיכולנו לעשות את הנושא הזה של פתרון סיגמה, שהוא שוב, הוא שלב מתמטי ראשוני, אבל שפעם היינו מקדישים לו שיעור שלם. השנה, גם בגלל האילוצים של קיצורי הסמסטרים, זה היה נושא שמאוד התלבטנו אם אנחנו יכולים להקדיש לו כל כך הרבה זמן. ברגע שהבנו שאנחנו יכולים להעצים את הסטודנטים ולתת להם בנק עשיר של תרגילים, הרגשנו הרבה יותר בטוחים לתת לזה את הבסיס התיאורטי והקצת תרגילים בתוך הכיתות הפרונטליות, ואז להנגיש לסטודנטים הון של תרגילים, שפעם אם היינו עושים אותם בנייר עיפרון או אם היינו עושים אותם בוורד או באקסל, עדיין היה לוקח המון זמן גם עצם הבנייה של תרגילים, אפשר ולכן לשאול רגע שאלת הבהרה כאילו? בטח. אז בעצם מה שעשית, השתמשת, זה היה בצ'אט GPT, כדי נכון. לכתוב את השאלות בפורמט גיפט, ואז בעצם הזנת אותם לתוך המודל כגיפט. נכון, אוקיי, בדיוק. אז בעצם הצ'אט GPT, הוא יכול בעצם להפוך את זה לגיפט. אתה יכול להגיד לו, לתת לו הוראה לכתוב את השאלות בפורמט, וואו, חסכת לי, איך לא ידעתי את זה שכתבתי את המבחן. סבבה, אז גם אוקיי. אני לא ידעתי, איילת, אני אגיד שגם אני לא ידעתי. אני בהתחלה אוקיי. אמרתי, בוא נייצר מלא שאלות. אני בתומי לא, את אמרתי, זה בוא נתחיל עשיתי מזה. עם ChatGPT, את זה עשיתי, אבל את השלב של להעביר אותם לגיפט, אני עשיתי ידנית, ואתה אומר שיכולתי לחסוך לעצמי הרבה עבודה. זהו, אז אוקיי. אני אגיד בתהליך, עדי בפורמט שלך, לכל מי שבונה את ההרצאות, מה היה התהליך. אז אני אגיד שגם אני בהתחלה שברתי את הראש, הרגשתי, רגע, יש לי את הדבר הזה, אין מצב שאני עכשיו אכניס 50 שאלות ידנית. למה עשיתי את זה? הלכתי, חיפשתי, מצאתי, הייתי צריך להשקיע שעתיים כדי ללמוד איך שנייה לעשות את השימוש הנכון באותו אקסל, אז מה שנקרא מס הלמידה, אם מישהו רוצה אני אשמח לקצר להם. ובסוף זה נכון, יכולתי לקחת את הפלט של GPT ולעלות ישירות בסוף לתוך וואו, ה... טוב, אני מנסה את זה סמסטר א' שנה הבאה, אוקיי. מהמם. אז הנה, כבר יש לנו לגמרי. רווח. אני רואה שזה הוריד אותי לדעתי משיתוף, אז אני שנייה אחזור ל... רגע. ו-back to sharing, אוקיי. אז אני באמת לקחתי, שיחקתי קצת עם הפרומפטים, אבל בסך הכל האתגר זה להבין בדיוק את הפלט הרצוי, אז זה כן לבקש את זה ממנו בפרומפטים, בלאטק, לדעת לתת דוגמאות. מצאתי את עצמי למשל בתרגילי סיגמאות, מצלם איך אני רוצה שהסיגמה תיראה, עושה צילום מסך, נותן לו את זה כחלק מהפרומפט, ומשם כדי לדייק את הסוגי
פתרון סיגמה למשל, עם סוגריים, בלי סוגריים, כן פתרון עם שורש, בלי שורש, ריבוע וכדומה, כדי לייצר גיוון בבעיות. ובסוף GPT פלוס כמובן יודע לייצא את זה כקובץ CSV שאפשר לקחת משם ישירות לתוך המודל Closing Gift Generator. וזהו, זה אפשר לי במהלך הסמסטר בעצם לייצר ארבעה בנקים של שאלות מאוד משמעותיות. אני אראה עוד מעט גם את ה-engagement שזה יצר, אבל בסך הכל השנה אני רק אגיד לא קיבלנו אף תלונה מאף סטודנט שלא היו מספיק תרגילים כדי להרגיש שהם מסוגלים להתמודד עם בחינה או עם תרגילי בית יותר מורכבים. אז בעיניי גם היעדר התלונה היווה הצלחה מאוד משמעותית בהקשר הזה. אני אגיד עוד דוגמה, השתמשנו גם בקלוד. קלוד, היכולות המילוליות שלו הן בעיניי יותר טובות נכון להיום, וגם התרגום שלו מאנגלית לעברית הוא מצוין. ובהקשר הזה השתמשנו בקלוד כדי לייצר שאלות רב ברירה או שאלות של מילוי החסר בכל השאלות היותר פשוטות, למשל כמו רמות מדידה, הבנת הנקרא וזיהוי משתנה תלוי, בלתי תלוי, כל מיני דברים שהם יחסית מאוד יסודיים ובסיסיים לחשיבה סטטיסטית וגם חשיבה מחקרית, לא רק כמותית אני אגיד, אבל בהקשר הזה להגיע בעצם מפרומפט שהוא מאוד קצר יחסית, אז כן לתת בעצם את הפרופיל הבסיסי של הקהל יעד, על מה אנחנו הולכים לדבר ולתת איזשהו תפקיד, כמו שהיום זה די הסטנדרט בפרומפטים, לתת תפקיד בעצם לבינה המלאכותית ומשם ללכת בעצם להגדרה של הבקשה הספציפית, גם סוגי שאלות ומה אנחנו באמת מחפשים לבחון. בתמונה הבאה אני אראה יותר את הפלט הספציפי שבעצם אנחנו מקבלים, שזה כבר אחרי שביקשתי ממנו לתרגם מאנגלית לעברית. אחרי זה עדיין עושים מעבר, שנייה לקרוא, לוודא שהכל תקין, שאולי ניסוחים שצריך קצת לפשט, אז זה לא, זה ממש מתוך קלוד עצמו, ואחרי זה זה עבר עוד איזשהו עיבוד קל, אבל אתם כבר יכולות לדמיין לעצמכם את הזמן שנחסך בתהליך כזה במקום לכתוב מאפס, גם לי וגם למתרגלים, אני אומר בשני הכובעים שלנו. אוקיי, אני ממשיך. אוקיי. אז אלה שתי דוגמאות של יצירת שאלות. בנוסף, יכולתי להשתמש גם ב-GPT וגם בקלוד. למשל רעיון, רציתי להביא את דורקהיים יותר לחדר. מי מתוך הסוציולוגים הגדולים משתמש בסטטיסטיקה, בנתונים? אמרתי, אוקיי, דורקהיים היא בין הרביעייה הגדולה שמלמדים בשנה א' לסטודנטים. נהדר, הלכתי לספר המקור, המתורגם, על אובדנות של דורקהיים. נושא מורכב ועדיין המון נתונים והמון סטטיסטיקות, ואני מוצא את עצמי אומר נהדר, יש פה נתונים, איזה יופי, זה מלמד בדיוק מה שאנחנו הולכים ללמד סטודנטים, אבל ככה נראית טבלה מתוך הספר, כאילו מאוד משמימה, פורה, לא מעניין, לא אנגייג'ינג, ונפל לי הסימון שאנחנו יכולים להעלות את התמונה ל-GPT, לבקש ממנו להוציא את הנתונים ולבנות מחדש את הטבלה. ולכן יכולתי לבנות מחדש את כל הנתונים כבר כחלק ממצגת. אז ב-GPT כל תמונה, כל טבלה, כל נתון שאתם רואים במאמר אפשר לקחת סקרין שוט, להעלות אותו ולבקש לשחזר את זה, ואפילו להוריד את זה אחרי זה כקובץ שהוא קובץ אקסל, CSV בדרך כלל, ולקחת את זה לאן שאתם רוצים או רוצות, ולכן יכולתי לקחת את זה אחרי זה, לשחק עם זה, לייצר מזה גם גרפיקה. מקומות אחרים, כמו שאמרתי, אני רוצה להעביר רעיון, אני רוצה להעביר
דוגמה, אני לא יכול להקדיש המון זמן לחפש מאגרי נתונים שהם מספיק פשוטים בשביל הרמה של הסטודנטים, לכן גם יצרתי דאטה סינתטי. למשל, אפשר לבקש מ-GPT, תייצר לי קובץ בנושא מסוים, או קובץ אפילו ברמת מדעי החברה, מדדים, אפשר להגדיר לו מדדים ברמות מדידה שונות, ולאחר מכן, על הקובץ נתונים הזה, לבקש לייצר גרפים. אז למשל, אם רציתי להראות לסטודנטים איך יכולה להיראות התפלגות שונה, גם מבחינת הפיזור שלה, גם מבחינת הצפיפות שלה, גם להעביר את העיקרון למשל של היסטוגרמות מגוונות, אז זה למשל גרף שהוא ישר מתוך ChatGPT אחרי בקשת פרומפטים. התפלגויות וצורות התפלגויות, אנחנו רוצים לייצר הצגה גם של היסטוגרמה וגם של קו ההתפלגות, אז גם כאן אנחנו יכולים לייצר את זה, והכל כאן מדאטה סינתטי, ואנחנו יכולים להעביר ככה גם עקרונות של איך נראית התפלגות שהיא נורמלית, איך נראית התפלגות שאולי קרובה לנורמלית, איך נראית התפלגות שהיא אסימטרית חיובית או שלילית, ולא רק לצייר את זה על הלוח, אלא להביא את זה עם נתונים ריאליים. והדוגמה השלישית, שהיא באמת דוגמה, מאמר של סטודנטית שהביאה, נחשפה בקורס אחר, בכלל בחינוך, אמרה, זה יכול להיות מעניין, אני רואה שיש כאן נתונים, חלק מהן אני עוד לא מבינה, אולי תוכל להדגים עקרונות כמו איך הממוצע נראה, איך סטיית תקן באה לידי ביטוי. אז יכולתי ביום, פחות מיום, כן, זו עבודה בשבילי, לקח בפועל שעה של שנייה לעבור על המאמר, לעבוד עם Sci-Space כדי לראות את התובנות המרכזיות, להעלות את המאמר אחר כך לקלוד שיוציא ממנו את כל הנתונים. אז למשל, ספציפית המאמר חקר תופעה של חגיגות חברתיות בתוך עולם הכדורגל, זה היה משעשע, זה היה בדיוק בתקופה שהיורו חגג לו, אז יכולנו שנייה להביא את הנתונים, ובעזרת קלוד להוציא מתוך המאמר רק את המידע הכי קריטי. אז מה הממוצע? מה סטיות התקן? למשל, מה גודל האפקט? זה שלב ראשון, אבל יותר מזה, יכולתי לקחת את זה ולייצר דשבורד. אז אני שנייה אפתח את הארטיפקט עצמו, וכמו שאתן יכולות לראות כאן, זה ממש להפוך את הדאטה לדאטה חי. ולמשל באותו מאמר, חגגו משך של חגיגות השחקנים אחרי גול, אז ממש להראות את זה כשזה חגיגה בודדת, כשזה חגיגה של שני אנשים, או חגיגה קבוצתית, להראות את הממוצעים שהם מדווחים עליהם, את ה-standard deviation, ויותר מזה, בגלל שהיינו בנושא של מדדי פיזור, אז למשל להיכנס לתת תחום מסוים וממש להראות גם חישוב של ציוני תקן, למשל, או להבין איך המדדים השונים משחקים פה ולשחק עם זה בלייב, וזו בפועל מיני אפליקציה לצורך העניין שאנחנו יכולים לשחק איתה. וזה דוגמה רק טעימה אחת קטנה. בעיניי יש לזה עוד המון פוטנציאל, עכשיו שגם אפשר לשתף את האפליקציות האלה ולעשות אותם כלי למשחק שאפשר להנגיש לסטודנטים. במהלך הסמסטר זה עוד לא היה, יכולתי רק לשתף מהמחשב שלי. היום ממש אפשר כבר לשלוח את זה כקישור שניתן לסטודנטים עצמם. אז אני מאוד מצפה לזה סמסטרים הבאים. וזהו, ופתרון אחד אחרון שאני משתף הוא גם לייצר אנימציות. למי שיצא לא עולה לשמוע או להיחשף לפחות, אפילו בפרסומות ביוטיוב, זה רץ המון. בריליאנט, שמלמדים גם חשיבה מתמטית בצורה ויזואלית, המון גרפיקה, קצת להזיז, קצת להראות איך דברים משפיעים. אז למשל, אם אנחנו רוצים להעביר לסטודנטים את החשיבות של גודל המדגם כשאנחנו עושים למשל מבחני T, השוואת ממוצעים, אז יכולתי לבנות שנייה עוד פעם איזושהי מיני אפליקציה שכזו בעזרת קלוד,
עם כמה פרומפטים מאוד מאוד בודדים, באמת שזה לא יותר משני פרומפטים, שלושה פרומפטים, כדי גם להעביר את זה לעברית, ואני יכול להראות גם את ההתפלגויות וגם איך גודל המדגם יכול להשפיע או איך גודל האפקט בא לידי ביטוי בצורה קצת יותר חזותית. אז גם בכיתה זה מאפשר לי להעביר את העקרונות בצורה מאוד מהירה ולשאול שאלות יותר אפקטיביות, ואני מודה שגם אני עוד לומד איפה צריך לדייק את זה, איפה צריך לתת עוד איזשהו גוון, אז הרבה גם למידה לאורך הסמסטר כדי לנסות להביא עוד כלים לסטודנטים. דבר אחרון, אני חושב שזהו בהקשר הזה, אז אלה היו קצת דוגמאות. כמה אתגרים, אני חושב שכן לפעמים קשה להעביר את המידע מתוך המערכות לתוך הסביבות למידה שלנו, אז כמו שראיתם זה למצוא איזה שהם טריקים, קונץ פטנטים כאלה קצת, להעביר את זה למודל. ואני מצאתי את עצמי גם כל הזמן נדרש להזכיר על עצמי לא לייצר דברים שלא עוזרים באמת לסטודנטים. אז למשל דאטה סינתטי כן דורש עבודה, כן דורש לפעמים קצת לאלץ אותו, הוא כן נוטה לפעמים לייצר למשל התפלגויות שהן נורמליות, ואני דווקא רוצה להראות התפלגות שהיא לא נורמלית, אז זה קצת יותר קשה לפעמים. אבל אני אגיד שברמת הפתרונות, כן, זה דחף אותי להתנסות עם יותר כלים. אז קלוד למשל, עוד לא חשבתי גם בטח לא לשלם עליו, אבל זה דחף אותי כן להתנסות איתו בצורה יותר מהירה מהרגיל. ותמיד נדרשת העין המקצועית, גם לבדוק שהתוכן הוא נכון, וגם לוודא את הרלוונטיות לסילבוס שקבענו בתחילת הסמסטר. אבל אני אגיד שביכולת להנגיש חומר שהסטודנטים קוראים בקורסים אחרים, הוא מהווה קפיצת מדרגה מאוד משמעותית בעיניי. ואני אסיים אולי בקצת נתונים מבחינת מה הצלחנו להשיג בסוף עכשיו שהסמסטר נגמר. אז אני רק אגיד שמבחינת האנגייג'מנט, אז למשל אחד הבנקים שיצרנו של 50 שאלות, שממש היה רק לרענון מתמטיקה הבסיסית, 74% מהסטודנטים, 1,600 צפיות, זה לא היה משהו חובה, הם נכנסו לזה מיוזמתם, זה בעצם היה ב-10% התכנים הכי נצפים, שהכי יצרו אינגייג'מנט בתוך ההון חומרים, גם המצגות, גם הסילבוס, כל מה שאתם יכולים לדמיין בתוך סביבת המודל. תרגילים רב ברירה, למשל, שיצרתי בעזרת קלוד, אז גם 1,010 recurring views, גם בטופ 10 של הקונטנט שהיה הכי אינגייג'ים בתוך המודל. ושוב, זה תכנים שלא היו מנדטורי, כן? הם היו רק בהמלצה למי שרוצה, רוצה לחזק, יש לכם את זה פה, ואנשים נכנסו ועשו. זה בעיניי אחד הנתונים הכי מעניינים, ושוב, גם יתר התכנים, אולי לא באותה רמת הצלחה, אבל הם תמיד היו שם לקהל שהרגיש שעוד לא שולט בחומר מספיק. בנוסף השנה הורדנו דפי עזר בבחינות, ועדיין ראינו ביצועים טובים מאוד, הממוצע כנראה ייסגר עכשיו סביב ה-85, שזה די השכיח שלנו בקורס. זאת אומרת, למרות שהקשינו קצת את התנאים, הסטנדרט לא ירד, וגם השליטה בחומר הייתה, זה אומר שהשליטה בחומר הייתה טובה יותר, גם בממדים שדורשים קצת זיכרון, יותר מהרגיל. ובתוך הכיתה, אז הדמויים, החיים, היכולת לחבר אותם לחומר, שמרה אותם מאוד מחוברים, אפילו סטודנט חלק ממש ניגשו בסוף השיעור, אנחנו מחכים לפידבקים כמובן, אבל ניגשו בסוף השיעור האחרון באמת הודו על היכולת שלנו לחבר את העניין שלהם ואת התחומי מחקר שהם נחשפים אליהם בצורה ממשית בתוך קורס שיכול להיות מאוד יבש. וברמת החוויה שלנו, אני אומר על החוויה שלי וגם של המתרגלים, זה בעצם אפשר לנו לתת יותר מענה ולא להתעסק רק ביצירת תרגילים, אלא להיות זמינים לסטודנטים יותר,
לנסות לייצר אינגייג'מנט לסגנונות למידה שונים. ובאמת העובדה שלא שמענו מאף אחד שלא היה להם את מה שנדרש להם כדי להצליח, גם היווה בעינינו שינוי מאוד משמעותי לעומת שנה שעברה. וזהו, מבחינת כמה הצעות, אז כן לזהות כל הזמן את הצמתים שבהם הסטודנטים חוזרים ומתקשים. אז השנה למשל אנחנו כנראה ניקח את הנושאים שהיו קשים יותר ועליהם נבנה עוד תכנים לקראת סמסטר הבא. כן לנסות להסתכל על עוד כלים שקיימים, למשל כלי SaaS כאלה כמו בריליאנט וכלים אחרים שכאילו מנגישים לנו אבל הם תמיד תמורת תשלום, היום אולי פתרון עם קלוד או כל AI agent יכול לבנות לנו את הכלי הפשוט הזה בצורה חינמית בדיוק לצורך שלנו, ואני לא צריך ללכת לספק חיצוני תמורת תשלום גבוה בצורה משמעותית. ברמת השימוש, אז כן להבין את הפורמטים שהכלי AI מוציאים את הדברים החוצה, כן לחסוך גם זמנים כדי לייצר חומר שהוא יותר אינגייג'ינג, ויותר מזה גם בהמשך אני מאוד מנסה לראות את הדרך שבה נוכל לבנות יותר תחושת ownership, תחושת בעלות על התוכן למידה, המטרות למידה עבור הסטודנטים. אז גם כלי AI יכולים לעזור לנו כסגל לבנות תכנים גם מהיום למחר, גם בתוך סמסטר עמוס, גם לחוץ, בצורה שהיא שומרת על כולנו engaged, כי הוא מקצר לנו כל כך הרבה תהליכים שפעם היו לוקחים לנו שעות, ולהיזהר במלכודות מן הסתם. כמובן, אני חושב שזה כבר המלצה עקבית לבדוק הכל, אבל הרבה יותר קל לבדוק את התוכן ולתקן את השגיאות או המינוריות או הקצת יותר מז'וריות מאשר לייצר הכל מאפס לבד. וזהו, מה בעתיד? אני ממש מסתכל על לנסות לייצר יותר תרגילים, לייצר קייסים, להנגיש את הקייסים גם בצורה יותר אינטראקטיבית ואולי גם לתת קצת כיוונים, למשל כל עולם ה-SPSS, כתיבת סינטקס, כל מיני מקומות שגם שם AI יוכל לעזור מאוד, ואולי להצליח להביא לסטטיסטיקה, לפחות במחלקה שלי, למידה שהיא באמת problem-based learning ותרגולים שהם מותאמים לצורך של הסטודנטים, גם מבחינת תזמון החזרות, עומק החומר וכדומה. אז זהו, הייתי קצת 10 דקות, נראה לי קצת אובר עדי, או שאנחנו עדיין בטיימינג הרצוי? בסדר, בסדר גמור, זה היה מאוד מעניין. אני חייבת להודות שלי באופן אישי זה חידש, ואני בטוחה שגם למרצים בתחומים של בתחומים ריאליים, מתמטיים, ככה שילוב של בינה מלאכותית, והאופן שבאמת נראה שזה שדרג את ההוראה, וגם את החוויה של הסטודנטים. אז תודה רבה, אלכס. עכשיו אנחנו נעבור לשלב הבא. אתם מוזמנים להעלות גם שאלות, גם מחשבות, הצעות לשיפור. אם יש לכם איזושהי הצעה לאלכס, איך הוא יכול לשדרג את היישום המאוד מוצלח שהוא גם ככה עשה. מה תיקחו איתכם, משהו דומה שאתם עשיתם. אז בבקשה. כן, שמואל, ראיתי שהרמת ראשון את היד. נכון. כן, מאוד מעניין מה ששמענו עכשיו בהרצאה של אלכס. ואני דווקא חושב שהרי שימוש בבינה מלאכותית, איך שהוא הציג, למעשה מקל על לימוד סטטיסטיקה על ידי אנשים שאולי הם בכלל לא סטטיסטיים מבחינת הכישורים שלהם. ואני חושב שאולי כדאי על ידי שימוש בבינה מלאכותית להתחיל להכניס לימודי סטטיסטיקה בעצם לכל המקצועות הנלמדים, כלומר גם המקצועות מתמטיים ששם גם ככה מלמדים סטטיסטיקה, וגם כל שאר המקצועות, כי סטטיסטיקה זה בכל זאת נושא מאוד חשוב, ולדעתי כל אחד באמת צריך שיהיה לו איזשהו יסוד, איזשהו בסיס של ידע סטטיסטי. אז אני חושב שבזכות הטכנולוגיות האלה כדאי לחשוב על זה.
תודה שמואל. כן, תום. אז קודם כל, תודה אלכס על הרצאה מעניינת. שני דברים אני רוצה להגיד. אחד, נראה לי שאתה יכול ללמד אותנו גם משהו על שימוש בגמא, שאיתה יצרת את המצגת. אני חושב שזו המצגת המתקדמת ביותר שראיתי כתוצר של כלי גמא, כלי AI ליצירת מצגות. אבל זה הערת שוליים. רציתי לשאול על היצירה של מידע סינתטי. קודם כל אני אגיד, אני לא בא מהתחום של סטטיסטיקה, אבל היה לי צורך לייצר טבלת אקסל עם נתונים שיש בהם קורלציות, מגמות, נתונים שהם נראים מעניין, וככל שניסיתי לא הצלחתי להגיע למצב שהמידע הסינתטי היה בו איזשהו היגיון, זה פשוט היה רנדום של מספרים, וכשעשיתי להם ניתוחים לא היה שום דבר מעניין לראות שם, ורציתי לשאול איך יצרת דאטה סינתטי שיש בו איזושהי מגמה שאחרי ניתוח סטטיסטי רואים בה משהו ששווה לדבר עליו. אז אתה צודק, אני גם נתקלתי בתופעה הזו. כמה דברים שאפשר לעשות זה אפילו לתת לו קצת attributes מראש, אז למשל skewness, קורטוזיס, קצת דברים שאתה יכול להזין לו כחלק מהפרומפט. אני מוצא שמאוד עוזר לו אם אתה נותן הסבר של התוצר קצה, זאת אומרת מה אתה רוצה להדגים בעזרת הדאטה בקצה, עוזר לדייק אותו. מצאתי את עצמי לפעמים גם מוצא את הפינג פונג של לייצר פרומט יותר מדויק בעזרת קלוד ולהכניס את זה חזרה ל-GPT כדי לתת לו את זה. ויש מקומות שבהם כן הלכתי וחיפשתי קצת מקורות חיצוניים, ואז במקום שאני אעשה את כל הניקוי של קובץ נתונים חיצוני, למשל בקורס הזה ספציפית הבאתי, מצאתי נתונים מרתקים של האגודה לאינטרנט ישראלי, גם על שימוש במדיה חברתית, גם סוגיות של חשיפה לאלימות, שזה גם מתחבר לשאלות סוציולוגיות, כן? לנסות להחזיק את זה כל הזמן לתחומי עניין גם שלנו בחדר, וזה היה המון דאטה שצריך לנקות אותו, אז אני לא אשב עכשיו ונקה משהו שהוא גם לא בליבת המחקר שלי, ודווקא GPT מאוד עוזר בזה, לקחת את קובץ נתונים, לנקות אותו, לייצר ממנו משהו נקי, לשמור את הדברים שאתה מבקש ממנו ואז לייצר עוד דאטה. אז למשל יכול להיות שזה עוד פתרון טוב אם אתה נגיד מוצא קובץ שהוא יכול להיות שימושי, אבל אתה אומר אין לי את הלוקסוס של להשקיע בטיוב הקובץ הזה, אז שם גם GPT הוא נהדר עכשיו, הוא יכול להיות כלי מושלם. תודה רבה. בשמחה. אלי, רצית? כן, תודה אלכס. מאוד מעניין הצורה שבאמת השימוש שלכם. כפי שזה נראה, אתה בעצם משתמש בכלי שמסייע למרצה לשפר את תהליכי ההוראה שלו. יש איזושהי מחשבה, שזה עולם בפני עצמו וחשוב ומרכזי, אז השאלה הראשונה, אם יש לך איזשהו מחשבות על שיתוף פעולה עם גורמים נוספים במוסד כדי ליצור פה מאגר תרגילים, אולי מאגר של תרגילים שהוא מותאם אישית ויותר מאפשר למידה מותאמת להתקדמות הסטודנטים, זה נושא אחד, השאלה הראשונה. והשאלה השנייה זה, האם גם חשבתם על השימוש של סטודנטים בכלים האלו של כחלק מתהליך הלמידה שלהם, משהו שיכול ככה לתת להם יש אפשרות לחשף לכלים ובעצם לשפר את תהליכי ההוראה ולמידה שלהם. אז אני אחלק את התשובה שלי לכמה חלקים. דבר ראשון, לגבי יצירת מאגרי נתונים, זה רעיון נהדר, שאני אקח אותו גם לחשיבה עם המחלקות האחרות אצלנו, בטח במדעי החברה. הוא נדרש. אני אגיד שגם השאלה שלך לקחה לי אותי לעוד קו מחשבה שהיה לי במהלך הסמסטר. למשל, אצלנו במחלקה החלוקה בין סטודנטים למשל שהם ממזרח ירושלים, אז הרבה פעמים גם האתגר השפתי, דיברתי על שפות מתמטיות ומשהו כזה מאוד מופשט, אבל לפעמים גם האתגר השפה הוא יכול להיות עדיין קושי, ויש מקומות שבהם הייתי רוצה גם להנגיש קצת יותר תרגומים. ויש עוד כלי AI בהקשר הזה שאני אשמח להמשיך ולהתנסות איתם. ולגבי היכולת לייצר
עוד בנקים של תרגילים שמותאמים לצורך, אני חושב שיש שם שתי אתגרים שהם לא יהיו פתרון out of the box. אחד זה בעצם זיהוי הבעיה, זאת אומרת במה אני טועה או במה אני טועה באופן עקבי. הרבה פעמים סטודנטים מתקשים לזהות את סוג הטעות שהם עושים. האם זה טעות הבנה, האם זה טעות בשליפה מזיכרון, האם זה טעות בהבנת הנקרא בכלל, מה נדרש ממני, וזה גם משהו שהייתי מנסה לייצר לו פתרון, אבל אני חושב שכל עוד זה אומר שהסטודנט צריך ללמוד בסביבת מודל, למשל עם מודל קוויז, זה יהיה פחות טוב, כי מודל קוויז יש לו מגבלות מאוד ספציפיות של איזה סוג פידבק, והוא כאילו מאוד קשיח ונוקשה בהקשר הזה. לעומת זאת, אם הייתי יכול לבנות אפילו איזושהי אפליקציה פשוטה, בואו נראה לאן להגיע לקראת סמסטר ב' שנה הבאה מבחינת ההתקדמות של הפיתוח ללא מתכנתים, אינני מתכנת, כאילו המקסימום שאני יודע זה שפת סינטקס של SPSS ועכשיו אני יותר מתקדם בשפת R, זהו. אז זה יכול גם לי לאפשר לייצר סביבות למידה שהם קצת יותר ייתנו מענה, אבל שותפויות יכול להיות שזה גם הפתרון, כאילו אני גם לוקח את ההמלצה הזו. ולגבי ההנגשה לסטודנטים, אני מאמין למשל שקפיצת מדרגה מאוד שאפשר לעשות אותה ממחר, זה אפילו סינטקס של SPSS. לקחת את הסינטקס אפשר להדביק לכל שתי הכלים, גם קלוד, גם ל-GPT, שיסביר לי את הסינטקס, שיסביר לי מה קורה פה, שיסביר לי מה קורה בפלט, איך אני מבין אותו. כל הדברים האלה הם מאוד מאוד מקלים על למידה של משהו שסטודנטים עוד לא ברור איך לעשות אותו, ויכול להיות מאוד מרתיע, כן? סטודנטים רואים שפת קוד, הם כאילו, וואו, מה, אני לא לזה נרשמתי, וזה הופך את זה להרבה יותר נחמד ונעים. אני חושב שבהמשך שווה גם לשקול סוגיות של איך לנקות קובץ דאטה, נגיד לייצר דינמיקה של תנסה לנקות קובץ בעצמך, ואז תעלה את זה לתוכנה, תראה מה הוא מייצר לך. יש בזה המון משחק, המשחקיות פה היא קריטית. אז זה לי, אני מראה את השאלה ומקווה שזה נותן עוד כיוונים. כן, רק הערה, אני רואה שיש שאלה, סליחה. הערה בעניין הזה, אנחנו שווה לחשוב על משהו בין מוסדי בהקשר של מודל והחיבור, אז כאילו לא רק ברמה המוסדית, אפשר ממש לחשוב ברמה הבין מוסדית, כי זו מערכת שנמצאת כרגע בכל המוסדות. אז נעשה את זה. כן, אור. אוקיי, אור, אתה רוצה לשאול משהו? לעלות משהו? אם לא, אז אני אשאל שאלה שעלתה בצ'אט. ביקשו שתחזור איך אתה רושם משוואות במתמטיקה במצגות, באיזה פרומפט, זה שאלה אחת, ובאיזה פרומפט השתמשת בהכנת המצגת הזאת שהצגת. אז לגבי מתמטיקה, הסוד זה לבקש ממנו לייצר את התרגילים בלאטק, ככה שזה יוצג בצורה מתמטית עם כל הסימול המדויק. במודל זה אומר שצריך להפעיל תוסף שהוא קיים לדעתי בכל הסביבות מודל, הייתי צריך ללמוד אותו, איפה מפעילים אותו, אבל זה די נגיש, שמאפשר בעצם לכל דפדפן להציג לטק, לדעתי זה לטק מס או תת פורמט ספציפי, שוב, אתם, כמו שאתם רואות, אני לא, ורואים, אני לא עד הסוף המומחה עדיין, ועדיין זה מאפשר להראות את זה בכתיבת מס הפשוטה. ולגבי הפרומפט ליצירת המצגות, אז תהליך העבודה כדי להיערך לסשן של היום, לקחתי את הפורמט הנהדר שעדי שלחה לנו, סרקתי אותו לקלוד, ביקשתי מקלוד שיעביר לי אותו באנגלית, לתוכו אחרי זה כתבתי את התוכן, זה כתיבה חופשית, ולאחר מכן בגמא, אז יש גמא היא תוכנה נהדרת, שירות נהדר יותר נכון ליצירת מצגות, אז לקחתי משם, הזנתי לשם את כל הפורמט של הסשן של היום, וגם היצר לדעתי 80% מהשקפים, ואחרי זה עוד עבודה,
להכניס את התמונות, להכניס את הדוגמאות, להכניס את הפלואו, לדייק איפה שאולי הוא קצת קיצץ לי בתוכן ממה שהתכוונתי במקור, אבל גם זה אפשר לי לבוא הרבה יותר מוכן, ואני מקווה שגם התצוגה הוויזואלית הייתה מובנת לכולם. תודה אלכס. אור, כן. כן, אני מנסה לדבר ואני לא מצליח. שומעים אותך עכשיו. שומעים אותי עכשיו? כן. כן. אוקיי. אז יש לי טיפ והערה על השאלות. לגבי יצירת דאטה. אני מייצר המון דאטה עבור הסטודנטים כדי להדגים. השיטה שאני עובד בה זה שילוב של AI, מעט מאוד AI. אני יוצר, יש לי סוג של סינטקס שיצרתי אותו על ידי AI ב-R, ומסמלץ דאטה בדיוק לפי מה שאני רוצה, עם מיומנויות כמו שאני רוצה, עם מתאמים כמו שאני רוצה, ואני יכול ממש ליצור איזה דאטה שאני רוצה, לאיזה צורך, עם איזה משתנים שאני רוצה. אז זה הדבר הראשון. והדבר השני, בניסיון שלי של בניית שאלות, הם בדרך כלל ברמות מאוד נמוכות. לא הצלחתי ליצור שאלות מורכבות עם רמת חשיבה גבוהה, ובטח לא כאלה שאני אוכל ללא עבודה שלי מסיבית על השאלה, ליצור מצב שאני יכול להבין את הטעויות של הסטודנט. כלומר, כשאני בונה שאלה בעצמי, אני יכול לזהות את סוג הטעויות. אבל כשהוא יוצר מסיכים, לפחות לא יצרתי איזושהי תובנה שאני מבין ממה הוא יוצר את המסיכים שלו. נכון, אז אני נוטה להסכים שבעצם שאלות שהן מאוד מורכבות, מופשטות, אני חושב שתום התייחסת גם לרגרסיות בשאלה שלך. במובן הזה הקורס שלי יש לו מזל קצת שהוא עד רמה מסוימת לקהל שנדרש יחסית לסטטיסטיקה מאוד בסיסית, אז אני מסכים עם כולכם, כלומר אנחנו עוד לא שם בהקשר הזה. אבל אני מאמין שדווקא יש הזדמנות עכשיו להתחיל לשחק עם הדברים הפשוטים כדי לבנות את המוכנות כשהדברים היותר מתקדמים ייצאו ויהיו יותר רלוונטיים, להיות מסוגלים לעשות את זה בצורה מאוד חלקה. לפחות זו החשיבה שלי. עוד שאלה, הערה, טיפ. כן, אני אדבר בבקשה. כן. אז אלכס, תודה, באמת, המחמאות שנתנו לך, אני משותף להם. אני כן מתעסק בכלים AI, אני כן דווקא הייתי מתכנת פעם, היום אני מלמד בתיכון מתמטיקה, ואני ממש חשוב להגיע לסדנה, לראות איך לשלב את זה בהוראה שלי. אני רק סקרן לגבי זמנים, עקומת למידה, אני מכיר את ה... את רוב התוכנות שדיברת עליהן, אבל בכל זאת, אני לא משתמש בהן כדי ליצור תוכן כמעט אף פעם. אז מה אתה יכול להגיד לי על עקומת למידה? לא יודע אם אפשר לכמת את זה, כמה זמן, כמה עבודה, איך הגעת לנקודה הזאת? הייתי רוצה להגיע לנקודה הזאת גם אני רק תוהה אם יש לי את הזמן לעשות את זה. אז אני אגיד שבחוויה האישית, אני לא חושב שלטובת יצירת נגיד בנק של תרגילים, אני חושב שהפעם הראשונה שעשיתי עד שבאמת פתרתי את הבעיה של לעלות קובץ גדול למודל, שם זה לקח איזה 4-6 שעות עד ששנייה פיצחתי את זה, אבל הבנתי שזה השקעה שהיא מצוינת, כי אם אני רוצה לייצר עוד בנקים זה יחסוך לי בכמות מאוד משמעותית של שעות אחר כך. ולאחר מכן בעצם כל פעם שרציתי לייצר עוד כמות גדולה של תרגילים, הרבה פעמים הייתי אם אני מנסה לכמת את זה, זה יכול להיות לרמה של 20 דקות, חצי שעה עבודה, כי זה גם רץ במקביל לזה שאתה עושה עוד משהו, אתה יכול לעשות שיחת טלפון בזמן שהוא מג'רט לך את התרגילים. ובהקשר הזה אני חושב שעקומת הלמידה היא דורשת הרבה פעמים גם שילוב של חיפוש חכם, גם מהתנסות של אחרים, וכן לי מאוד עזר
בגלל שאני מתנסה עם כלי AI גם בסביבת העבודה, בעוד סביבות שלמשל הם לא אנשים עם אוריינות טכנולוגית, להסתכל על גם יוטוברים, גם עוד פתרונות, ולנסות לחשוב כל הזמן איפה הפרומט או הכיוון חשיבה יכול להיות מועיל לי. למשל, ככה נחשפתי לקונספט של שנייה לקחת נתונים מספרים, לצלם את הטבלה, להפוך אותה לטבלה יותר ידידותית ואולי להנפיש אותה גרפית ולעשות איתה עוד מניפולציות אחר כך. פשוט מלהסתכל על מה עוד אנשים עושים עם GPT בעולמות אחרים, למשל בעבודה עם מנהלים, בעבודה עם סביבת ניהול פרויקטים, כאילו סביבות אחרות לגמרי ממה שהסטודנטים שלנו צריכים. והתנסות, התנסות, התנסות. אני חושב שאני לפחות פעם בשבוע מנסה לפתור איזושהי בעיה אחרת עם כלי הבינה, עד שאני מוצא שזה או נתקע בקיר או שזה נותן לי פתרון שהוא good enough. למשל, אני היום מתעסק קצת עם קלוד גם ביצירת מן מוקאפים ללומדות. הארטיפקט הם כלי נהדר לזה. באמת תודה, אני מרוצה, אני הבנתי את התשובה, ענית על השאלה שלי. אני, בשאלת המשך קצרה, דיברת כמה פעמים על תשלום ולא בתשלום. אתה רוצה להגיד לי שעבדת עם קלוד ללא תשלום? רק בתשלום. רק בתשלום, בשניהם עבדתי רק בתשלום, כן. תודה. תודה, אנחנו נעבור אחרונה לאיילת. היי, אז עוד שאלה. כמה, כאילו, אתה דיברת בעצם על היישומים במודל, שזה באמת זה, אבל האם גם היו לך דברים שנתת לסטודנטים עצמם לעשות דברים ב-AI ובעצם חייבת אותם? כי אני מוצאת שלא. זאת אומרת, לא. כל מה שאתה עשית היה, כאילו, לא נתת להם הנחיות, כי אני, כאילו, אחד הדברים שאני רואה, שהם משתמשים בזה שימוש לקוי במרכאות, נכון, הם משתמשים נכון. בזה לתרגם, אין להם בקרה בעצם, וזה אחד הדברים, המכשלות שבעיניי חשוב להתגבר עליהם, איך אנחנו בעצם מחנכים אותם להשתמש ב-AI בצורה חכמה, ולא מצאתי עדיין את התשובה לזה, אני מודה, וזה מורכב. כי אני נגיד, אני בכלל מלמדת מיקרוביולוגיה, אני יכולה להגיד, זה עניין אותי זה, במעבדה אצלי היה להם שאלה על מצעים, ושזה צלחות שמגדלים, ופשוט החזירו לי על חברת צלחות שקוראים לה באותו שם של המצע, איזו חברה בריטית, ושלחו לי על קרמיקה, חזרה מידע, זאת אומרת, זה מקרה מאוד מאוד קיצוני, אבל זה, אוקיי, זה נקודה בעיניי למחשבה, השלב הבא זה איך אנחנו בעצם גורמים גם לסטודנטים להשתמש בזה חכם, אז... בסדר, אבל היה ממש מעניין, תודה. אוקיי. אז תודה, איילת. אני רק אגיד באמת שזה התכנון. כלומר, אני חושב ש... לפחות אני התעקשתי כבר בסילבוס לתת להם כיוונים של איפה שימוש הוא לגיטימי, וגם מתי קריטי לעשות את זה ביחד איתנו כחלק מהסגל. וגם היינו יחסית נוקשים, אני אגיד, כשהשימוש בבינה היה... לא רק שהוא מייצר טעויות, אלא הוא גם משקף חוסר למידה, כן? לצערי נתקלתי בסטודנטים שעושים copy-paste ורואים את ה... אגב, markdown, כן? העיצוב הספציפי של GPT, ואני אומר, כאילו, חבר'ה, כאילו, בואו נדבר, בואו נעבוד בסביבה שהיא בונה ולא נכנסת בסטודנט, אלא בואו נבין, כאילו, למה הגעת לרמה שאתה צריך, או שאת צריכה להשתמש בבינה ככה? האם זה העומס, האם לנסות לייצר סביבה שהיא תומכת לפחות למי שרוצה או רוצה. זה בסוף מוטיבציה היא גם חלק פנימי. בקיצור, אתה צריך לתת לנו סדנת המשך שנה הבאה בסוף השנה, שנראה איך זה עבד לך, כי אני ניסיתי ואני מודה שהתוצרים לא כל כך הוכיחו את עצמם. כאילו, ניסיתי לעשות להם איזושהי הדרכה, אמנם קצרה, והייתה שנה מאוד קשה בכלל שזה לא עזר. אני, זה, אבל בסדר, אז אוקיי. אז נתת להם בעצם, כאילו, רשמת קצת דברים של עשה ואל תעשה בעצם, זה מה שאתה אומר. אוקיי, זה דווקא רעיון לא רע. תודה.
טוב, אז תודה תודה לך. רבה לאלכס, ותודה רבה שהצטרפתם אלינו. אני מקווה שהיה מעשיר ותיישמו ככה כמה דברים. הקלטה תעלה לאתר מיטל, תוכלו לראות שוב. זהו, שיהיה ערב טוב לכולם. תודה. רבה. תודה רבה. תודה רבה.